מי שבירך ובתון הקדושים ואתון אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, נשיא דוד ושלמה. מי ששכן שם בבית הגדול הקודש הזה, הוא יברך וירפא את כל הפצועים, ברוכים בית ישראל, במלחמה, בכל מקום שהם, הולך לשמור את בני ישראל, בכל מקום שהם, בכל הצער, סוכם, קונגה ומחלה. נזכה את כולם, לשוב לארץ הקודש, בבריאות, בשמחה ובשלום, ונקלו במהרה, ברחמים רבים. וכן ירצנו לומר אמן.